שלום וברכה, צופים יקרים. יום חמישי האחרון היה יום ההילולה של סידנא רבא סאלי, זכותו תגן עלינו, אמן. יש סיפור מפעים ביותר. ביום חמישי האחרון גם נפטרה איזו אישה צדקת מצפת, והאישה הזאת היה לה סיפור אישי עם סידנא רבא סאלי. סידנא רבא סאלי היה נוהג לעלות מדי פעם לקברות צדיקים בצפת, אצל רבנו האר"י הקדוש וכל הקדושים הטמונים שם. יום אחד הוא עולה לשם להתפלל בקבר רבנו האר"י, והוא נזכר, הוא היה עושה לאחד מבני המשפחה, רבא סאלי, היה עושה אזכרה כזאת, דברי תורה, סעודה, ושהוא היה אצל רבנו האר"י, פתאום הוא נזכר, הוא אומר, אוי, שכחתי לעשות את האזכרה שאני עושה בדרך כלל, לא זוכר לאחד מבני המשפחה. השמה של אמר לו הרב, לא בעיה, אני עכשיו אדאג פה מישהו, אני אדבר פישהו, מישהו פה, נסדר. פה בצפת יערכו אותנו, נעשה סעודה כמו שצריך. באמת, הוא מתקשר לזה אחד מהאנשים שם שהוא מכיר את התושבים בצפת, אומר, בשמחה, הזכות שלנו שסידנא רבא סאלי יבוא אלינו. אותה אישה הם באים אליה הביתה, והם נכנסים, הרב והתלמידים שלו, והאישה הולכת בבושה לרב, אומר, מכילה כבוד הרב, אבל אני תמיד, בדרך כלל ארוחה עם אוכל מוכן, שתמיד שאורחים באים שיהיה מה לאכול, אבל אני לא מוכנה, הרב מכילה, אני ממש מתנצלת, יש לי פה משהו קטן, אבל אני מתנצלת. הרב אמר לה, איפה המטבח? הלך איתה לכיוון המטבח, הסירים נמצאים שם, על הגז, המכסים עליהם ריקים, הרב שם את המגבת על הסירים, אמר מה שאמר, פתח את המכסה, כל הסיר מלא עופות ואוכל. אמר לה, תגישי, תגישי, בוא נתחיל. פשוט מפחיד, מפחיד. וזאתי הצדיקה הזאתי, שהיה המקרה איתה, יום חמישי האחרון נפטרה, ביום הילולת הרבא סאלי. רואים את הגדולה של הצדיק הקדוש הזה. איך שפשוט אי אפשר להבין, כאילו זה היה מזמן התנאים, אבל בן אדם חי איתנו ממש לפני שנים מועטות. זה מביא לנו כמה אדם יכול ללמוד ולהגיע לדרגות גדולות ועצומות. אנחנו לפעמים חושבים סיפורים, אומרים, טוב, זה היה לפני 500 שנה, 1000 שנה, זה נראה לנו משהו עתיק. אנחנו רואים משהו שהיה ממש לא מזמן. משהו שהוא ממש קרוב אלינו. וכל אחד ואחד שהוא משקיע בתורה, עוסק בתורה, הוא יכול להגיע לגדולות ונצורות. יהי רצון בעזרת השם שנזכה להמשיך בדרכי אבותינו הקדושים. בקרוב נשמע קול שופרו של משיח. אמן ואמן.